בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 25 במרץ, השעה עכשיו 8 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, ים גבוה מאוד הבוקר, הרוח די נרגעה, כמעט ואין רוח. אולי בהמשך היום תנשב רוח מערבית, קלה, עד בינונית. סך הכל נראה שיש תנאים טובים בחופים המוגנים, הים עובד חזק. בחופים פתוחים אין מה לדבר כרגע על גלישה. הים מאוד גבוה וסוער. בהמשך היום הים צפוי לרדת טיפה, אבל עדיין יהיו לנו גלים גבוהים לאורך כל היום. מחר, יום שישי, שווה לקום ממש מוקדם בבוקר, יהיה לנו ים מסודר של סביבות החצי, אולי 60, ובהמשך כבר תיכנס רוח צפון מערבית, שתהרוס את הים. בשבת אנחנו מדברים על גלים של סביבות החצי 60 בשעות הבוקר, ולאחר מכן זה ירד קצת עם רוחות מערביות, צפון מערביות שינשבו לאורך כל היום. לא ים נקי, אבל יהיה אפשר לגלוש. גם בראשון נראה גלים נחמדים בשעות הבוקר, ובשני שעריות אחרונות. אני כמובן אמשיך לעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה סופש.